טוב, בוקר טוב לכולם. אני שמחה מאוד לפתוח את היום של הכנס המיוחד הזה, כנס שתוכנן מתוך חשיבה על הטמעת השותפות בין מערכות שונות, מערכות ארגוניות ומערכות משפחתיות, מערכות של ארגוני משפחות וארגוני צרכנים, מערכות בין משרדיות, בריאות, רווחה וחינוך. אנחנו עדיין בדרך של השותפות הזאת, חלק מהתוצאות של השותפות אתם תראו היום. בתהליך הגיוס של השותפים למדנו להכיר שותפים אשר מעוניינים בלמידה משותפת, קידום מטרות משותף והפריה הדדית. שותפות זו להערכתנו הינה קריטית לצורך הרחבת השירות לאוכלוסייה הזקוקה לסיוע ולמשפחותיהם. אני רוצה להודות לדוקטור נעמי הדס לידור, מנהלת בית הספר לשיקום, על השותפות המופלאה שנוצרה במהלך העבודה על הכנס. כנס זה מציין עשור לפעילות קשת למשפחות שפותחה על ידי נעמי במהלך השנים, ובחלק השלישי של היום יהיה מוקדש לטקס מלוא 10 השנים לקשת, ונשמח שתישארו. שיתוף פעולה זה שיצרנו ביחד הוביל גם ליצירת החוברת שקיבלתם פה על הכיסאות, שאנו מעניקים לכם היום, העוסקת במיומנויות תקשורת. אנו מקווים שתהיה לכם לעזר בזמנים של הצפה וקושי, גם לאנשי המקצוע וגם למשפחות. אין החוברת מתיימרת לספר לכם דברים שאינכם יודעים, אלא לאפשר לכם רגע של שקט, פסק זמן וחשיבה מתוכננת. רוצה להודות לתמי קריספין, יושבת ראש ארגון קשר, ובוקי קמחי, המנהלת המקצועית בארגון קשר, אשר פתחו דלת רחבה לשיתוף פעולה והידברות. לאורלי אורן, בית הספר לשיקום, שכל הזמן מסתובבת לסדר דברים, ולדוקטור תמוצה, מגיע לה. ולדוקטור ורד בעלוש על הסיוע והתמיכה בכנס. כעת ברצוני להזמין את דוקטור גדי לובין, ראש השירות לבריאות הנפש, שותף אמיתי בקידום השירותים עבור המשפחות במערך הקליני ובמערך השיקומי. בבקשה, גדי.